המשבר בין רוסיה לישראל, נשיא המדינה הרצוג נדרש לסוגיית משבר הסוכנות והעביר מסר ששתיקה עדיפה. ראש הממשלה לפיד הגיב לדבריו של דובר הקרמלין, שציין כי למוסקווה יש שאלות משפטיות הדורשות הכרעה בנוגע לסוכנות היהודית, ואמר, אם אכן קיימות סוגיות משפטיות, ישראל מוכנה לקיים על כך דיאלוג. עליות המחירים, יושב ראש ההסתדרות ארנון בר דוד קרא באופן חריג להחרים חברות שהצהירו על עליות מחירים, ובאחת מהן קיים גם ועד מטעם ההסתדרות ואיים נסגור את המדינה. מחדל הבריחה מכלא גלבוע, מפקד כלא גלבוע פרדי בן שטרית הציג בפני חברי ועדת הבדיקה לאירועי בריחת האסירים חתיכת בטון שמתחתיה מסתתר קלקר, וטען כי השתמשו בה בשיפוצים בבית הכלא כדי לחסוך בהוצאות. וגם מונס דבור פורש מהנבחרת, החלוץ שסופג קריאות בוז במשחקי הנבחרת מאז הפוסט בו כתב שאלוהים מתחשבן עם עושה העוולה, בזמן המהומות בהר הבית החליט לסיים את דרכו במדים הלאומיים. שלום לכם ולכם, ערב טוב, אתם איתנו כאן בתא הכתבים, ואנחנו פותחים ישר עם הסוגיה שקיבלה כבר את הכינוי משבר הסוכנות. אין דרך אחרת לכנות אותה. אז איך אנחנו עומדים היום? הנה, דוברת משרד החוץ במוסקבה תקפה את המנהיגות הישראלית והמדיניות הפו-אוקראינית שלה. נשיא המדינה נפגש עם לפיד אתמול וניסה להרגיע את הרוחות, וגם מלשכת ראש הממשלה נשמעים קולות של רצון להידבר, גם דובר הקרמלין, גם הוא מעביר מסר שהדברים הם רק עניינים משפטיים, לא צריך להשליך את זה על נושאים מדיניים או פוליטיים. אז בואו נשמע קודם כל את הדברים שאמר היום בוועידה הלאומית בשיתוף חדשות 13, נשיא המדינה הרצוג, הנה. ובאופן טבעי, בנושא של שמעסיק אותנו בימים האחרונים לגבי פעילות הסוכנות היהודית ברוסיה, זה נושא שבאמת קרוב לליבי, אז אני נוקט פה בשני כללים. אחד, יש דברים שהשתיקה יפה להם. אני חושב שככל שנדבר פחות כן ייטב, וזה גם יאפשר טיפול נכון בכל הסוגיה. ובנושא הזה אנחנו רוצים לומר שלום וערב טוב לאפרים מיכאלי, פרשן פוליטי וצבאי לשעבר נספח צהל ברוסיה. שלום. שלום, ערב טוב, לך ולמאזינים ולצופים. ערב טוב, מר מיכאלי. תראה, כשאנחנו מסתכלים על המשבר הזה, אפשר להגיד אפילו משברון, הוא מתחיל ביום ראשון בכל תרוע הרמה, אנחנו נמצאים היום ביום שלישי, נראה כבר שהצדדים מתחילים לרדת מהעצים, זה היה צפוי? המשבר התחיל לפני שבוע בערך, אפילו לפני שבועיים, בזמן שהסוכנות היהודית קיבלה התראה ממשרד המשפטים הרוסי, שהיא חרגה בפעילותה בהתאם למסגרת המוקנית לה כעמותה רשומה ברוסיה, והיא נדרשה לשלם כנס. וברגע שהיא שילמה כנס, הרוסים הסיקו מזה סוגיה אחרת. מזה כבר שנתיים סוכנות משלמת כנס לעומת לערער בבית המשפט ברוסיה על חריגתה בפעילותה לפי החוק הרוסי, מה שהחוק הרוסי מקנה לה זכויות לפעול ברוסיה, ולכן הרוסים הסיקו, זה הפירוש שנתנו, אם אתם מעדיפים לשלם כנס ולא לערער בבית המשפט משפטית, אז אתם מודים שחרקתם מהסמכות שמוקנית לכם, ולכן אתם אשמים. כרגע תארזו את החפצים שלכם, ותצאו מרוסיה, תסגרו את המשרדים. זו הייתה המשבר. אבל זה רק סימפטום, וכולנו מבינים שהמשבר היה משבר מדיני שהתפתח עוד מתחילת מלחמה באוקראינה, והתנהלות לא נכונה, לא זהירה, לא בתבונה של משרד החוץ הישראלי וממשלת ישראל כלפי רוסיה, שלקחה צעד פעיל להיות בצדד של אוקראינה בהמלצת ארצות הברית, והזיקה לאינטרסים האסטרטגיים בין ישראל לרוסיה, במיוחד באזור גבול הצפון, שם אנחנו מתואמים לחלוטין אסטרטגית, ביטחונית וצבאית בינינו לבין צבא רוסיה. מר מיכאל, בוא נפתח רגע את העניין הזה, כי בעצם ישראל, או יותר נכון שר החוץ לפיד, לא פעלו רק בגלל איזשהו דחף פנימי, אלא גם, כמו שציינת, סוג של לחץ מצד האמריקאים ומצד המערב. חבר'ה, קבלו החלטה איפה אתם נמצאים, אי אפשר לשבת על הגדר. השאלה היא באמת... מכיר... השאלה, לא, אני רק אשלים ותגיד, השאלה היא,
אם ישראל באמת הייתה יכולה להישאר על הגדר ולשחק את המשחק שהיא משחקת בין הטיפות, בעיתות שלום, כאשר יש כזאת מלחמה באירופה. תראה, אתה מכיר בשכונה שרבנו, שהיינו ילדים, מישהו מציג לך, ובשביל להראות לך שאני חבר שלך טוב, אני מציג לו יותר ממה שאתה מציג לו. זה מה שעשתה מדינת ישראל בזמן המשבר בין אוקראינה לרוסיה. יכולנו לשבת על הגדר, כן לצדד באוקראינה, אבל לא להתלהם. תארו לעצמכם, 4 ערוצי תקשורת טלוויזיה ועשרות תחנות רדיו שולחים את הכתבים שלהם 10 שעות שידור מאוקראינה במלחמה של אוקראינה מאוקראינה בין רוסיה לאוקראינה. אבל תארו לעצמכם, המאזינים אולי לא מכירים והצופים לא מכירים. הגבול הטבעי בין רוסיה לאוקראינה זה 2,250 קילומטר. אתם ראיתם בעיניכם, מישהו ראה פעם צבא פרוס ל-2,250 קילומטר ותוקף מדינה אחרת? עם הכיבוש עכשיו של דונצק ולוגנסק, הגבול המשותף בין רוסיה לאוקראינה זה בערך 3,000 קילומטר. הכתבים שלנו ישבו בלבוב, הכתבים של ערוצי טלוויזיה הישראלית, משם דיווחו מה קורה במזרחי, בגבול המזרחי, 1,300 קילומטר משם. מישהו מעלה על דעתו שמישראל נדווח מה קורה באיסטנבול, במלחמה שמתחוללת באיסטנבול? לא, אבל היו גם כתבים בחרקיב, אני לא בטוח שהרוסים באמת שמים... מה זה חרקיב? בעוד 600 קילומטר מהגבול המזרחי. זה לא היה... זה לא היה קנה מידה. כלומר, אתה אומר הרוסים עקבו אפילו אחרי הפרשנויות ואחרי הדיווחים בישראל. היא הכניעה אותנו להיות כל כך פטריוטים, מה שכל העולם לא עשה עם הכתבים וכל זה. מה אנחנו? יש לנו גבול משותף עם אוקראינה. יש לנו עבר לא כל כך מכובד. זה נכון. עם העם האוקראיני בזמן מלחמת העולם השנייה. 1.5 מיליון יהודים נרצחו על ידי אוקראינים משתפי פעולה של הגרמנים, ו-500,000 בתים של יהודים נבזזו ורכושם, ואף שום דבר לא הוחזר עד היום. אבל יכולנו כן לשלוח מגנים, אפודים. כן. מר מיכאלי, אני מקווה שאנחנו שומעים אותך טוב. כן, כן. קצת נקטעת לנו. אני רוצה לשאול אותך לסיום שאלה גם בתחום עיסוקך, כנספח צד... אני רוצה להתייחס מה שדובר קרמלין, דימיטרי פסקוב, אמר עכשיו. מתחו את ישראל, עירו מפה באזור איך צריך להתנהל מול מעצמה, הורידו טונים, יושב ראש הסוכנות לשעבר, הנשיא הרצוג, שהיה יושב ראש הסוכנות, הבין ורמז היום, תורידו טונים, לא מדברים מעצמה, אנחנו נחריף יחסים, או חס וחלילה נחזיר שגריר משם. תארו לעצמכם בדיפלומטיה, כדיפלומט לשעבר אני אומר לכם, אם השגריר הישראלי מוחזר ממוסקבה לישראל, הוא לעולם לא יחזור שם בחזרה. וזה באמת משבר חמור עם מעצמה כמו רוסיה. לכן צריך להתנהל באיפוק, להוריד את הטונים, לא לצדד כל הזון וכל מוסדות, כאילו אנחנו המגיני העם האוקראיני שלא יכולים לחיות בלעדיו. מה, אוקראינים שלחו כתבים עשרות ומאות לישראל לדווח איך הערבים מעזה או מלבנון תוקפים אותנו? אוקיי. לא. הנקודה הובררה באופן ברור, אלוף משנה במילואים אפרים מיכאלי. אבל ממש במשפט ברשותך. משפט. שיתוף פעולה אסטרטגי בגבול הצפוני, ושכל חיה, כל טייס ישראלי שעובר את הגבול בסוריה וחוזר לשלום הביתה, זה בזכות השיתוף פעולה האסטרטגי ותיאום ביטחוני בין ישראל לרוסיה ברמה הגבוהה ביותר, וזה חייב להימשך, וזה אינטרס של מדינת ישראל. זה בהחלט נכון. אלוף משנה במילואים אפרים מיכאלי, פרשן פוליטי לשעבר, נספח צה"ל ברוסיה, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה, ערב טוב לכם. ערב טוב. טוב, עכשיו, ברשותכם נעבור לזירה הפוליטית שלנו, מלאת החדשות קטנות כגדולות, אנחנו ברשותכם נבחר עבורכם את הדברים המעניינים קצת יותר. אומר עכשיו שלום לבנצי רובין, הוא הכתב הפוליטי של סרוגים. שלום, בנצי. שלום, יניר, ערב טוב. טוב, בואו נתקרר קצת מהמשבר בין רוסיה לבין ישראל, ונתחמם ברעיון של משה סעדה, לשעבר סגן ראש מחש, ובעיקר על השמועות, על הצטרפותו לציונות הדתית.
כן, צריך, כולנו ראינו את מלטה רעיון שנתן להמיד סגל לעבור את היום עוד חלק. מה שמעניין זה שאותו ראש הסעדה, שהיה סגן ראש מחש, התפטר שבוע שמר בדיוק בזמן, מה שנקרא, מהיום לפני הבחירות, כדי שיוכל להתמודד, כי הוא היה בכיר בשירות הציבורי. ומהרעיון אתמול בערב, יש לא מעט דיווחים על הרצון שלו להיכנס למערכת הפוליטית, בין אם זה בעצות הדתית, היו גם דיווחים על אולי בכלל דרך ימינה, הוא מכיר את אלת שקד לא מעט שנים מהתקופה שלה שהיא הייתה בכלל שרת המשפטים. אתה יודע, באופן מעניין או לא, אתמול הוא פתח חשבון טוויטר, גם נפתח לו ערך בוויקיפדיה ביום האחרון, לכאורה כל הסימנים המעידים שהוא מחפש את דרכו בעולם הפוליטי, שום דבר לא סגור. אבל יש שיגידו שכל הרעיון אתמול היה בעצם בפתיחת הקמפיין שלו. כן, אז בואו נראה את חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד, היה שמח לראות את מר סעדה בשירות מפלגתו, בואו נראה. אני חושב שמשה סעדה הוא איש מצוין, אני חושב שאנשים כמו משה סעדה הם חלק מהתיקון הדרוש למערכות אכיפת החוק, ובעיניי טוב שהוא יהיה בציבוריות הישראלית, בפוליטיקה או בחיים הציבוריים, ובוודאי בליכוד אני הייתי מעדיף, אבל בכל מפלגה אחרת, אני רוצה לראות את משה סעדה בחיים הציבוריים. רוצה לראות את משה סעדה בחיים הציבוריים, אבל הפנים הם לכיוון הציונות הדתית, נכון? כן, אז כן שבליכוד זה רק, במליכה שהוא רק הוא ישוריין, כי הרשימה לפריימריז נסגרה בכל מקרה. יש דיבורים על כך שהציונות הדתית, מי ששם לב הוא גם באמת חובש כיפה, הוא מגיע מהמגזר דתי-לאומי. אגב, גם שם הוא יכול או להתמודד, ההרשמה שם נסגרת שבוע הבא, או להשתריין, גם לסמוטריץ' בתור יו"ר המפלגה, יש סמכות לשריין בין מועמד לשניים בעשירייה הראשונה, כך שזה גם אפשרות מבחינתו. יפה. בואו נדבר, אם כבר אנחנו נשארים באזורים האלה, ייחוד שקד והנדל, אני חייב להגיד לך את האמת, קצת נמאס, כן, כן, או לא, לא, הם עושים לנו קצת ניר אורבך. באתי להגיד, יש בעיה של ימינה שהם אוהבים לדחות דברים עד הרגע האחרון. כן, בדיוק. היה דיפורים שהשבוע, אולי זה יקרה, אפילו היה איזשהו שמועות בקרב פעילי ימינה שיש איזשהו כינוס מחר, כבר בכפר המכבייה, לא ברור אם זה קורה. שוב, נקודת המחלוקת המרכזית הייתה ונותרה סביב נתניהו, מה עונים על השאלה הפשוטה, תשבו או לא תשבו, תשלימו או לא תשלימו 61 מנדטים לגוש נתניהו, שקד לא רוצה לפסול על הסף, הנדל והאוזר מעוניינים להשאיר זה יותר מומעם, לדבר על עדיפות לימין רך שמעדיף לייצר איזשהו קונסטלציה של ממשלה רחבה. אגב, במובן הזה גם מתן כהנא, שלא בטוח אם יישאר, גם מעדיף לדבר על ממשלת אחדות מאשר ממשלת נתניהו, גם אביר קארה במובן הזה, נראה ששקד היחידה שנותרה ברצון לחזור לגוש הימין, מנגד ניר אורבך מנסה ככה לשכנע אותה, בהתחלה זה היה בשיחות סגורות, אחר כך בשלל רעיונות השבוע, גם אומר את זה בקולו, צריכים לחזור לגוש הימין, צריך לחזור לבייס של הציונות הדתית, אם את רוצה לשמוע למותג שנקרא ימינה, זה לא ברור מה קורה עדיין, אבל בכל כל הסקרים, גם אתמול בסקר של כאן 11, סליחה, בחדשות, גם כאן 11 וגם ערוץ 13, הם לא עוברים את אחוז החסימה, נשארים על פחות משני אחוזים. איילת שקד הבטיחה שתעשה מחקרי עומק, אבל לא נראה שזה מביא אותה לשום מקום בינתיים. כן, המחקרים לא מביאים מצביעים, צריך להגיד את העניין הזה. אגב, גם עניין הרישום של המפלגה, הסיפור שלך עם מתן כהנא. נכון. מתן כהנא לא יהיה חלק מהדבר הזה שנקרא ימינה. נכון, אז בעצם בשבוע האחרון היו לא מעט, דיברנו כמה פעמים על הניסיונות של שקד לשנות את מורשי החתימה, זה נשמע מאוד פרוצדורלי, מי אחראי לחתום למפלגה, אבל יש איזו משמעות, מי חותם, מי בא הכוח, מי יכול להוציא כסף, מי יכול לאשר תהליכים. בסופו של דבר, אתמול מוגש באופן רשמי לראשי המפלגות, מסמך שבעצם אומר שאיילת שקד היא אחראית על המפלגה, באופן רשמי, ונפתלי בנט ממלא המקום, מה שנקרא מספר 2, מה שמדיח את מתן כהנא בכלל מהדבר הזה, הוא לא קשור יותר מבחינה חוקית לניהול המפלגה, מה שלא יקל עליו באמת למצוא את דרכו במקום אחר, כמו שכבר שמענו, הוא מחפש את דרכו אולי בכחול לבן, אולי ביש עתיד, ובכל מקרה מבחינה ניהולית הוא לא נמצא שם יותר, והשאלה היא באמת האם, איפה הוא נמצא את עצמו, ויש בכלל דיבורים, אולי איזשהו ככה מחשבות שאולי בסוף נמצא את עצמו בכלל מחוץ למערכת הפוליטית, כמו חברו הטוב בנט. כמו חברו הטוב בנט, כמו לא מעט חברי כנסת בימינה. בואו נעבור, אם כבר הזכרת את כחול לבן, אז בואו נשמע דברים שאומר היום חבר הכנסת משה גפני, בוועידת, כולם עושים ועידות היום, אז יש גם מפלגות עושות ועידות, ועידת יהדות התורה, גפני על נתניהו, בואו נראה. התשובה היא שאנחנו הולכים עם ביבי, לא הולכים עם השמאל, ואנחנו הולכים על ליכוד ולא הולכים עם מפלגות אחרות, גם אם אנחנו מתנהגים איתם בנימוס ובדרך ארץ. נראה שגפני משחק פה משחק כפול, לא רוצה לומר, רוקד על שתי חתונות.
כן, אני חושב שזה מגיע גם על רקע הרעיונות של בני גנץ אתמול בחלק מערוצי הטלוויזיה, גם אצלכם, שהוא ניסה לרמוז שהוא היחיד שיכול להקים ממשלה, שבעצם הסיעות החרדיות ישלימו לו את הגוש ללירה, להיות ה-61 של גוש המרכז עם החרדים. גפני, הוא מנסה להדוף את זה, הוא גם אולי קצת חושש להיות מתויג כאיש שלא לגמרי מזוהה עם גוש הימין, אתה יודע, אחרי הריקודים של מרב מיכאלי, הוא קיבל לא מעט ביקורות בתקופתו, וגם עכשיו אולי מפסיד מצביעים לאיתמר בן גביר, אז הוא מנסה ככה להיות ברור עם עצמו, אנחנו עם גוש הימין, אף אחד חוץ מנתניהו לא יהיה המועמד שלנו, אבל כמו שכבר, אתה יודע, סבנו מהבטחות לפני ואחרי, שמענו את בני גנץ לא ייכנס לנתניהו, ושמענו את לפיד ובן מבטיחים לא להבליך אחד את השני, זה קרה עדיין חלק מקפיין הבחירות, יהדות התורה עצמה עדיין לא לגמרי סגורה, אם ירוצו ביחד הליטאים, עם החסידים, ובכלל בתוך עצמם לא סגורים, ככה שההבטחות לגבי מה יעשו עם נתניהו עדיין נראה לי מוקדמות מדי. טוב, בוא נראה עוד קטע אחד, בנצי, וננצל את העובדה שאתה נמצא איתנו, כדי לדבר על הציונות הדתית, התחלנו איתה עם האופציות של משה סעדה, אז בוא נבדוק גם מה אומר בצלאל סמוטריץ', מי שאמור לעמוד בראש המפלגה המאוחדת הזאת היום, הנה. אני מאוד מצטער, ואמרתי את זה גם לאיתמר, שהוא כבר חודש עושה את זה בחוץ, מציב דרישות ואיומים ואולטימטומים בעיניי מיותר, פוגע בציבור, מכאיב לציבור, אנחנו ביחד, הביחד הזה טוב, הביחד הזה יימשך, נעשה את זה הכי טוב שאפשר. טוב, זו כבר קלאסיקה ציונות דתית, נכון? למשוך, למתוח, להגיד לא קורה כלום ולסגור ברגע האחרון. נכון, למרות שאני חושב שהפעם יש כאן קצת מעבר, אני חושב שאיתמר בן גביר באמת מגיע למסע המתן הזה לא כאנדרדוג, מגיע עם כוח, עם תמיכה, ראינו אותו אגב יום 60 מסתובב בשוק מחנה יהודה, מה שקרה בסיס מעוז הליכוד ומקבל המון אהבה ותמיכה, הוא רוצה יותר כוח, ולא רק שהוא רוצה כוח, הוא רוצה גם יותר שליטה. בפעם שעברה אגב, כשהם רצו ביחד, איתמר הוביל קמפיין נפרד, כאילו כמו, אומנם אותו פתק, אבל כמפלגה נפרדת שמסתפחת אל תוך סמוטריץ', פעם הוא רוצה שוויון בקמפיין, במסרים, בתקציב. בצלאל סמוטריץ' מתחילתו השקיע בשנה האחרונה לא מעט בבניית המותג, פתיחת הפריימריז, שמתחילתו, וגם ככה זה סיכון, אז הוא לא מוכן לוותר על שליטה מלאה במפלגה הזאת, ברשימה. תראה, כל הערכות מדברות שהם כן ירוצו ביחד, בין אם הם רוצים ובין אם נתניהו ילחץ עליהם ולא יתיר להם יותר מדי ברירה, אבל עד ספטמבר יש עוד לא מעט זמן, ובכלל סמוטריץ' מעדיף לחכות עד אחרי הפריימריז, שיהיה עוד כמעט 4 שבועות, רק עד לסגור מול איתמר. בנצי רובין, הכתב הפוליטי של סרוגים, תודה רבה לך על כל הדברים האלה, ערב טוב. ערב טוב, ערב, תודה. טוב, אנחנו נשארים בעניינים הפוליטיים, ושמחים לומר עכשיו שלום וערב טוב למשה פייגלין, מתמודד בבחירות המקדימות כאן אצלנו באולפן, מתמודד בליכוד, לא באולפן שלנו, שלום. שלום, שלום. טוב, איך נראית שגרת יומך עכשיו כשאתה מתמודד, מה שנקרא, מן המניין בבחירות המקדימות, לאחר שאתמול יושב ראש המפלגה נתניהו עשה לך מה שנקרא קיצור פזם כדי שתוכל להתמודד? טוב, האמת היא שאת הסגירה הזו עכשיו אפשר לגלות, שאת ההבטחה הזו כבר קיבלתי מזמן מנתניהו, זה כמובן לא הפתיע אותי. הקיצור פזם? כן. אתה תגיד על הבטחה אחרת, עליה נדבר בהמשך, כן. ונדבר על מה שתרצה. בוודאי. ושגרת יומי, כמובן, הרבה פחות שעות שינה. כל לילה התרוצצות בין פעילי ליכוד, בין סניפי ליכוד, דמוקרטיה במיטבה. באמת, כל מי שמפנה אצבע מאשימה לליכוד, כמי שפוגע בדמוקרטיה, פשוט מצחיק אותנו. זה פוסל במומו חגיגה אמיתית לדמוקרטיה בתוך המפלגה הלאומית הגדולה בישראל. כן, אתה יודע, הטענה היא זה לא כלפי דרך ההתמודדות בליכוד, שהיא באמת אולי המפלגה הכי דמוקרטית בהיבט הזה, בהיקף המתמודדים, בהיקף המצביעים, אלא בעיקר על התוכניות של אחר כך, בכל מה שקשור במארג העדין מאוד של הרשויות כאן בישראל, אמר את זה היום גם חבר הכנסת אמיר אוחנה, שינוי מן היסוד של הדברים, איך שהם נראים כרגע, כולל הפיקוח המשפטי על עבודת הכנסת, זאת הביקורת בעיקר, לא על הפריימריז. טוב, תסלח לי, הביקורת הזו היא פשוט מגוחכת, ואני דווקא שמח על השאלה. אחרי גילויי סעדה, מה עוד נותר כדי להבין שמאז אמצע שנות ה-90 ותחילת ההפיכה השיפוטית של אהרון ברק, והתוספת ודמוקרטית, אם תרצה נדבר על זה גם כן, להגדרתה של מדינת ישראל, אנחנו עדים לכך שלמעשה הדמוקרטיה, כלומר שלטון העם באמצעות נבחריו, הפכה למילה ריקה, לחסרת משמעות. בעצם מה שקראנו כאן, מה שראינו כאן, זה כיצד כל הכוח נשאב מהכנסת, אנחנו מדברים כאן בערוץ הכנסת,
ומועבר לידי חונטה קטנה, מין לה פימיליה שכזו, אוקיי? שמעלה ומורידה, הפילה ראש ממשלה מכהן. לא, היא לא הפילה ראש ממשלה מכהן. הפילה ראש ממשלה מכהן, זה בדיוק, זה הפילה ראש ממשלה מכהן. הוא מתמודד והתמודד. הפילה ראש ממשלה. למה אתה אומר את זה? משום שזה מה שאמר לך סעדה. מה הוא אמר לך? כל מערכת השחיתות הזו נועדה, והטיוחים למיניהם ושיבושי החקירה למיניהם נועדו אך ורק לדבר אחד, לשמור על המסלול המרכזי של הפלת ראש ממשלה. זאת טענתו של סעדה וזכותו לומר זאת, אבל זה לא המציאות. בסוף הוקמה כאן ממשלה ללא נתניהו. נתניהו רצה להקים ממשלה ולא הצליח. שנתניהו עשה את הטעות הקשה, ואני התרעתי עליו כחבר, על כך כחבר כנסת וכסגן יושב ראש הכנסת ב-2013. אמרתי כבר אז, אתה מביא לפרקליטות, התפקיד החזק ביותר במדינה, אדם שהוא מסוכן יותר מראש ארגון פשע, מסוכן יותר מדומרני. ועמדתי על הדברים הללו. כלומר, שום דבר ממה שהתגלה עכשיו לא מפתיע אותי. שי ניצן, בדיוק. בדיוק, הדברים היו ברורים, לי לפחות, כבר לפני 9 ו-10 שנים. אז לא נראה לך, משה פיילין, קצת תמוה, שרק כשנתניהו נתקל בדברים, מה שנקרא, על בשרו ממש, הוא פתאום נהיה אביר שינוי השיטה, שינוי כל המערך, כל הכוח, עד עכשיו הוא היה, איך אמר אהרון ברק, מגן המערכת. תשמע, אני לא נכנס לשיקולים של נתניהו, אני חושב שצדקתי במה שאמרתי אז, ואני חושב שאם נתניהו היה מקשיב לי אז, הוא היה היום ראש ממשלה, וכל הסאגה הזו, של 4 מערכות בחירות, של הפעלת ראש ממשלה מכהן, של כן ביבי לא ביבי, כל הפילוג הזה, כל ההשתלטות הזו על מערכת, על המערכת הדמוקרטית, על הרוב היהודי הגדול במדינה, לא הייתה מתגלגלת לפתחנו. ובכן עכשיו כשאתה אומר שיש ביקורת לליכוד על כך, על מה יש ביקורת על הליכוד? על כך שהוא מנסה להחזיר לעם את גורלו, לקחת את גורלו בידו דרך נבחרה? אשאל אותך שאלה לא לגמרי היפותטית. והיה ובסופו של דבר התיקים הללו יגנזו, כמו שאומרים בליכוד, ישנו את היועץ המשפטי לממשלה, הכל ישתנה ויגנזו את התיקים. אתה חושב שלנתניהו עדיין יהיה את אותו אינסנטיב לעשות את כל השינויים שהתרעת עליהם כבר ב-2013? ככה בכנות. תשמע, אני לא בוחן כליות ולב. לא, אתה מכיר את האיש. היו לי בעבר, אתה שב-2013 ניסית. היו לי בעבר מחלוקות לא פשוטות עם נתניהו. ואתה יודע משהו? אני מניח שגם בעתיד פה ושם יהיו לנו מחלוקות. אבל בסופו של דבר, מה שחווינו כאן, מה שכולנו ראינו כאן, זה כיצד נגנב השלטון, הן באמצעות מעשים מפיוזיים של הפרקליטות, ומה שנקרא כנופיית שלטון החוק, מושג שהנשיא הקודם טבע אגב, לא אני, אוקיי? אותה כנופיית שלטון החוק, יחד עם מעשי הרמייה של בנט, גנב בעצם מהרוב היהודי הגדול שמיוצג על ידי המפלגה הלאומית הגדולה והמשמעותית הליכוד, את השלטון שלו, את בחירת הבוחר. אוקיי. אם כי טוב, לא ניכנס לזה שוב. לכן השאלה עכשיו היא כבר לא נתניהו. כן. השאלה למי שייך את המדינה הזאת. כן. טוב, אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה אחת, מכיוון שבתקופת הקורונה היית הכל מאוד מאוד ברור נגד מה שאתה כינית כפיית החיסונים וכל ההתנהלות. מי שהוביל את ההתנהלות הזאת, ועד היום מדבר בשפחם של החיסונים, הוא יושב ראש המפלגה שאתה מתמודד בה. לא נכון. אין לך בעיה לדור באותה מפלגה איתו? מי שהוביל את ההתנהלות הזו, זה משרד הבריאות, דעתי, בעניין הזה. זאת אומרת, ראש הממשלה נתניהו התגאה על הבאת החיסונים, התגאה. ראש הממשלה נתניהו נעיקר לבקשת הגורמים המקצועיים. ראש הממשלה נתניהו לא רופא. אבל אני רוצה לומר לך ש... לא, רגע, לא הבנתי. אתה רוצה לומר לי שנתניהו, בכלל זה לא היה רצון פנימי שלו, אלא הוא הושפע מהמערכת הבריאות? בוודאי. נתניהו קיבל את המלצת מערכת הבריאות, ואני תקפתי את מערכת הבריאות, ואני עומד מאחורי מה שאמרתי, אבל הנושא הזה, ברוך השם, הוא לא הנושא עכשיו. הנושא עכשיו... לא, הוא זכויות הפרט. אני זוכר מה אתה אמרת, מר פייגלין. אתה דיברת על זכויות הפרט. בדיוק. אבל נתניהו, לא בעיני... אתה אומר שלא, אבל נתניהו הוביל את הקו של פגיעה בזכויות הפרט. במהות של מה שהייתה פעם מפלגת זהות. הנושא שסביבו סובבות הבחירות הקרובות, הוא האם תהיה לעם ישראל מדינה יהודית, שאותה הוא הקים אחרי 2000 שנה, או ששוב ניתן למיעוט כל אזרחיה וכל ערבייה
להמשיך ולגנוב לרוב היהודי את השלטון, ולייצר כאן בסופו של דבר את מדינת כל ערבייה. זה הנושא עכשיו, ואני לא הולך ברשותך להיגרר לנושאים משנה. לא, זה לא להיגרר, אני פשוט מנסה לבהר, כי היו לך כמה עמדות בשנתיים האחרונות. אני חושב שאז לשאלתך, כאשר נתניהו הביא את החיסונים הללו, הוא בוודאי נסמך על חוות דעת מקצועיות, או לפחות כך הוא חשב. בוטה. רגע. ובזמן שבו הוא הביא אותן, את הזריקות הללו, היה בהם היגיון רב, ומאז זרמו הרבה מהם בירדן, והתבררו הרבה מאוד דברים, והתבטאתי על כך אין ספור פעמים בעבר, ואני עומד מאחורי מה שהתבטאתי, ושוב, לא זה הנושא שבו אנחנו... אז בוא, אז לסיום, מר פייגלין, אתה מתמודד בליכוד, ואני עוד זוכר את התקופה שאתה היית סדין אדום, גם בעיני נתניהו, הפייגלינים, כן? הפייגליניזם השתלט על הליכוד, זאת הייתה הטענה של אנשי הליכוד, מה שנקרא הקלאסי, על אנשי המתנחלים וכן הלאה. אתה חושב שעכשיו הליכוד יותר פתוח לפייגליניזם, לפייגלין עצמו, הוא יכול להתברג במקום גבוה? כן, אנחנו בסרט אחר לחלוטין. צריך להבין שהניסיון המגוחך הזה, והמפיוזי הזה, כפי שהתברר עכשיו, לחסל את נתניהו, לא כוון אל נתניהו. הוא כוון אל הרוב היהודי הגדול בישראל, כי היה מי שחשב שאם הוא יחסל את נתניהו, הוא יפיץ את הרוב הזה לכל עבר, ויצליח לקחת את השלטון לידי מדינת כל אזרחיה, ובסופו של דבר ערבייה, ואתה יודע משהו? זה הצליח להם בשנה האחרונה. כלומר, מה שקורה כאן זה שכשמתקיפים את נתניהו, מתקיפים אותי, וכל מי שרואה את עצמו קודם כל יהודי ורוצה כאן מדינה יהודית, ובנקודה הזו אתה מתכנס אל היסודות. אתה כבר לא מערער את הלגיטימציה של המנהיג הנבחר של הרוב היהודי, אלא נעמד מאחוריו. שאלתי אותם על פייגלין, ואתה מדבר על נתניהו. לכן חזרתי לליכוד לפני שנה. אתה תתברג באופן משמעותי לדעתך, משה פייגלין. ואני חייב לומר לך שאני מקבל אהדה גדולה מאוד בכל סניפי הליכוד שאני מגיע אליהם. ברוך, אנחנו בסרט אחר. מקום ריאלי. אני עושה את כל המאמצים, אני לא, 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 עדיין לא נביא אתה. לא נביא ולא בן נביא, אבל אני מאמין שבעזרת השם חברי הליכוד ייתנו לי את כולם. כפי שאנחנו אומרים לכולם, משה פייגלין, שיהיה בהצלחה. תודה רבה לך שהגעת אלינו. זהו, אנחנו מסיימים כאן את תא הכתבים, ומיד במעברון מהיר, אנחנו עוברים אל המוסף היומי, שעה חדשות היום, היו עוד כאלה, הנה.